פה והסתכלו, עכשיו ראיתי מישהו שאישר לי והסתכלו, אני חושבת שהוא מהיוטיוב, והסתכלו כמה משחקים הוא יצר. כאילו, אני חושבת שהוא יצר את המשחקים. הוא יצר, כן. אומייגאד. חברים, מי שרוצה את המספר שלו, אומייגאד, אמא, אני מתרגשת. הוא חבר שלי, כן, בג'ומפים, במשחק הג'ומפים, עשינו שם, אז בוא ניכנס למשחק, הוא יצר את המשחק הזה, איזה יפה. הוא יצר את כל המשחקים האלו, כאילו, חברים, מה זה הדבר הזה? מי שמכיר אותו מהיוטיוב, תגידו לי עכשיו. מה זה? כן, אני יודעת, החלפתי דמות, וואו, אני מתרגשת, זה באמת אמיתי, כאילו. הוא אמיתי, כאילו. אומייגאד, חברים, אתם חייבים לראות את זה. אוקיי, אני נותנת לכם גם את המספר שלי, אם תרצו. אני יודעת, אני מצוננת. הנה. זהו, עכשיו אני מראה את השם שלו. הוא יצר את כל המשחקים האלו, אומייגאד. טוב, יאללה, ביי חברים, אני אוהבת אתכם.